יותר לרביב, וזה גם גרם להפועל לשלושה עיבודי כדור, כי הפועל איבדה רק ארבעה כדורים בשלושה רבעים. אלי אספור משאיר את זה לננלי, הריס פנוי, זריקה גדולה עכשיו, וזה נכנס לו. בן שמעון מוביל כדור לאשדוד, זורקת מהר מאוד, היא ניסה לשלוש. כך בצד של רוזנה הפצוע, עדיין כאן נענק מכאבים, קשה לראות אותו חוזר בקרוב. נזריקה לשלוש, ונקודות של הריס. עזוב, ארז, שם זה עולם אחר, כי אתה מבודד לגמרי, ואתה בעיר השעשועים, ואתה מש... נליוס, קח את הכדור, תקלע, אתה בפנטזי שלי. את הגארדים של אשדוד מביאה עזרה על קלי, והשאלה אם אתה יודע מתי הוא מוציא את הכדור, מתי הוא מוסר. הריס, וואו, איזה סאר. אלכס יאנג עם 16 נקודות. וואו, תראה להריס. ג'יימס נאנלי. נביא לו את דרוקר. דבר אליי. כן גיל, אנחנו ב-39-32 אחרי הצ...